אוקיי, אז היום אנחנו מדברים קצת על דברים שכבר נגענו בהם. אני רוצה להתמקד ביצירה הזאת של איזושהי מעצב או מעצבת. אני אצרף את הלינק למקור, כמו שאני עושה תמיד, פשוט לסרטון ביוטיוב, כי חשוב לתת קרדיט. ובעצם ככה ממש המעצב או המעצבת הזאת העלו את זה, האמת, לדריבל, שזה ממש משך לי את העין, זה להראות את התוצאה, זה רק קצת כמו איזשהו תרגיל כזה, להראות את התוצאה ולהראות גם את הבנייה, ככה ברקע. אז בעיני זה יפה להראות את זה. וכמובן שכבר באתי וככה בניתי את זה קצת בעצמי, קצת שונה ממה שהיא עשתה. היום אני לא כל כך רוצה שנתעסק בבנייה, כי כבר דיברנו על איך לבנות את הדברים, ואני מאמין שגם אם אתם ככה תיקחו את הקובץ הזה אליכם, דרך אגב זה אחלה של תרגיל, תבואו וככה תמתחו את הקווים האלה, כל קו ב-60 מעלות או הפוך, ותמקמו את הצורות ואת העיגולים, בסוף תחתכו, תגיעו לצורה הזאת. מאמין שתצליחו לעשות את זה, זה קצת ככה מורכב לחבר הכל בשייפ בילדר, אבל אני ממליץ לכם לעשות את זה. אני לא הייתי רוצה להקליט את זה, כי זה טיפה מייגע, ודווקא בא לי להשאיר את הנושא הספציפי הזה טיפה יותר כליל בשבילכם. אז כן, תנסו את זה, אבל מה שאני רוצה לדבר עליו בהקשר הזה, הוא דווקא גרדיאנטים נחמדים שהשתמשו פה כאן. ונדבר קצת על צביעה של גרדיאנטים, שינוי שלהם של הגוון. אז בעצם, אם אני לרגע אקח את הצורה הזאת, בואו נקיק את זה ככה רגע למעלה, ושוב נסמן את הצורות ונהפוך אותם ככה לאיזשהו קו, איזשהו מילוי אחיד. מילוי אחיד. בואו נדום פה איזשהו צבע. אוקיי, רק בשביל העניין אני אלך טיפה להבהיר ולהקחות פה את הדברים. אוקיי, אז יש לנו איזושהי צורה, ואנחנו רוצים לעבוד עם גרדיאנטים. אז הדרך הכי באמת ככה אינטואיטיבית לעבוד עם הדברים, זה קודם כל להסתכל עליהם ולנתח אותם. כמו שאנחנו מגיעים לדרך האינטואיטיבית, אנחנו מסתכלים ומנתחים. וכשאני מסתכל ומנתח פה את הסגנון הזה, שאני חושב שהוא מאוד נחמד, הוא מייצר איזשהו עומק, אני מסתכל פה על המעברי צבעים, ואני ישר רואה שמדובר, מה שנקרא ב-free form gradient, אם מדברים על הצורת עבודה, על הכלי. כי הגרדיאנט פה לא הולך מימין לשמאל, הוא לא לינארי, הוא משהו די ככה שמתחיל כאן בעיר, ולקראת האמצע והמרכז נהיה כהה. אז באמת, כמו שהתחלתי להגיד, הצורה האינטואיטיבית לעבודה בקטע הזה היא דרך הפריפורם, גרדיאנט. ברגע שאני אבחר אותו, אתם יודעים מה, בואו נעשה ככה, שלא יהיה יותר מדי דברים אפרים, בואו נעבוד ככה. כל אלה אני יכול להגיע לשים לצד. נשאר עם המינימום שצריך. אז יש לנו, אנחנו עובדים בעצם על כל צורה בנפרד, כן? ככה אנחנו יוצרים את הצורות האלה, כשאנחנו בונים את הלוגו, או את האייקון הזה, מה שזה, מה שהמטרה שלו לא תהיה. יש לנו צורות נפרדות, ובעצם אנחנו רוצים להגדיר לכל אחד מהם את הצבעוניות. עכשיו אנחנו יכולים, לתוך העניין, אם כבר אנחנו עובדים עם הרפרנס הזה וכל ההדרכה הזאת מתבססת על הרפרנס, אני יכול ממש לדגום את הצבעים ולמקם. אחרי שדגמתי ככה שתי צבעים, לצאת מהכלי של דוגם וליצור לי עוד נקודה במרכז וגם לדגום את החלק הכהה. עוד נוכל טיפה לשחק עם הדברים. וככה, בשלב ראשון שאני מסתכל על זה, אני אומר, טוב, דגמתי, אבל זה לא נראה באמת אותו דבר. אני יכול לקחת את זה טיפה יותר קדימה. זאת אומרת, אני יכול רגע להבין
שאולי החלק הכהה באזור הזה נתחם, אפשר לראות שהחלק הבהיר מגיע עד לכאן. אז צריך לתחום אותו, אני יכול ממש לגרור את האזור הזה לכאן. ואולי צריך פה עוד איזשהו צבע, לא בטוח אבל. נניח משהו כזה. לא חייב להיות בול, כן, אבל תראי להבין שברגע שאני משחק עם המיקום של הנקודות, אני יכול יותר לדחוס ולתחום את הצבעים. אפשר טיפה להקרות את זה. אחלה. יש לנו איזשהו מעבר ראשון. אני יכול לדלג על חלק מהתהליך, בזה שאני כבר סמן איזושהי צורה. ופשוט לדגום עם I. עם ה-I-Dropper פשוט לדגום את הצורה השנייה. וכמו שאתם רואים, כבר חלק מהצבעים עברו אלינו. אז גם איזושהי שיטה לעבודה. שוב, אני יכול למקם עוד נקודה, לדגום. עשיתי פה איזשהו משהו כזה. ובגדול כן, זאת הטכניקה, אנחנו ממקמים. אני חושב שאולי השיטה הנכונה היא למקם כמה שיותר קרוב לקצה, כדי שהמעבר יהיה ככה הדרגתי. אמרנו שפה אנחנו רוצים טיפה לדחוס אולי את הצל, וטיפה להקחות אותו. משהו קצת יותר פרי סטייל. אז זו באמת השיטה. אני יכול עכשיו לסמן גם שתי צורות ולדגום, ולהתחיל לסדר לי את המיקום. הנה, פה זה לא עבר, יש לנו רק נקודה אחת. אז אנחנו ניצור לנו עוד איזה כמה נקודות. נסמן אותם, נדגום, כדי להראות לכם ככה, תוך כדי עבודה, את התהליך. עוד כל המטרה. את זה נשים כאן. אחד שואלת למה לא להרחיב את הטווח של הנקודה, במקום להוסיף הנקודה. נכון, יש לנו את העניין של הטווח. נגיד והיינו ככה, אני רוצה לדחוס. יש לנו את הטווח, שזה הקו המקווקו הזה, אנחנו יכולים בעצם להרחיב אותו. יש לו איזשהו טווח מאוד ספציפי. יכול להיות שבמקרה הזה זה יכול לעבוד. אני חושב שיש יותר שליטה פשוט בגרירה של הדברים. זאת הצורת עבודה שלי, אפשר גם להרחיב מה שעובד לכם, בגדול. וכמובן אפשר לדייק את הדברים מאוד, זה פשוט תלוי בזמן שלכם, תלוי בהשקעה שאתם רוצים ככה לדייק, אבל בגדול צריכה להיות איזושהי חוקיות, זאת אומרת, כמו שאנחנו רואים פה, מה שקרוב למרכז יותר כהה, ומה שככה כאילו חיצוני אז הוא יותר בהיר, מה שיותר פנימי בטבעות, יותר כהה, נכון? כמו האזור הזה לצורך העניין, שאמור להיות ממש ככה כהה, ממש ממש. ואז אנחנו מקבלים את הדבר הזה. לא יצא אחד על אחד, אבל דומה. זה עוד אולי אפשר לשפר. אבל לא משנה. מה שאני רוצה להראות לכם זה עוד דבר. ברגע שעצרנו איזשהו free-form gradient כזה, בואו נשפל אותו הצידה. אנחנו יכולים גם, אם נבחר רק את הצורות ככה שמשתתפות פה, אנחנו יכולים גם להשתמש ב-recolor. זה משהו שהוא יחסית חדש בתוכנה. ואני זוכר שכשהפיצ'ר הזה הצטרף של ה-free-form gradient, לא היה אפשר לצבוע ב-recolor. עכשיו אפשר וזה מעולה, אז פשוט בצורה הכי רגילה אני הולך ל-edit, נועל פה את הפרופורציות, ויכול להתחיל לשחק פה. עם הרוויה, הגוון כמובן, להגיע לכל מיני תוצאות מעניינות כאלה. אוקיי, ממש בקלות. אז זה גם עוד משהו שכדאי לדעת. במקום עכשיו להיכנס ולהתחיל לשנות כל נקודה ונקודה, זה יכול להיות קצת ארוך. אז גם הריקולור יכול לעזור פה, גם בגרדיאנט. מדליק. אז אני אפרסם את הלינק. לעניין הזה, תיכנסו, תנסו ליצור את הבנייה הזאת. זה לא כל כך מסובך, כמו שזה נראה אולי. וזה אחלה של תרגיל. ואז באמת הגיעו לעניין של לצבוע ולדייק את הצביעה. זה גם אחלה של תרגול, השייפ הזה, הצורה הזאת.
יפה. זהו להיום.